מה זה? מה זה פה? מה זה? זה ככה, לא יודע מה? לא, שום דבר. לא בא. עשיתי את החלוקה באיזה יום היא שוטפת. בעיקר יום שישי. לא, בלי יום שישי. אני צריכה לדבר לך דחוף. מה? אני זה אחת בנושא, כן. מה שקרה בכיתה, אני חושבת שזה היה פנזל. נו, איפה הוא? מי זה? קוראים לו סתיו, אבל אני לא מכירה אותו. איפה הוא? מה? בית ספר? מה? אני לא כיתה? יודעת, מי זה? אני לא מכירה אותו, אני רק שמעתי לא, אז שקוראים תמצאי אותו, תביאי אותו, יטופל בהתאם. רגע, אבל אני לא יודעת מי זה. לא יודע, את צריכה להביא אותו, אם לא הם יטופלו כולם בכיתה. טוב, אני אנסה. אני הולך לבקר אותה בכל רביעי לחודש. אני לוקח איתי משפך ומשקה את עץ התפוחים שניזון ממנה. לעולם לא אוכל מהעץ. מבחינתי זה בחזקת וגם ירשת. ולמרות שהפירות הבשילו, אתן להם לצנוח לאדמה ולהירקב. מבחינתי ככה אני עוזר הטבע להשלים את מעגל החיים של הפיו הוא בנוי. כן, גם עזרה מינורית זאת מנחמת אותי כיום. Can you hear me? Came back only yesterday, moving further away. לעתים אני מביט על העץ ומחייך. הרי את העץ הזה אני שתלתי, אני דישנתי והשקעתי. אותם תפוחים שאני מוכן לקטוף היום לא היו קיימים בכלל בידיי. גם אם נדעו להירקב על פני הקרקע. העץ גורם להיות שלם עם עצמי. גם הוא מקריב מעצמו כדי להוריד מהנטל הרע בענפיו. וגם הוא ממשיך לעמוד איתן בסופות הברקים וברוחות העזות. גם הוא ממוצע בגדלו, אחד מיני רבים, כזה שאף אחד לא עוצר לידו על מנת להביט, ואף אחד לא שואל, שהרי אולי ביסודותיו נמצא סוד, כזה שיגזור את דינו. Listening to the words that you say, getting harder to say. When I see you, all I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I אז למרות רצוני לעתים קרובות, איני נדע עוד על ערש תוואי, ולכן את סיפורי לא אספר לכם. אך פעם הבאה שתעברו עד מתי שיצא תפוח, הביטו דווקא על העץ הממוצע, זה שנמצא במרכז ואינו יפה או מכוער במיוחד, ותבינו כי אולי בתוכו אינו הסיפור כולו. All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever knew, only you. This is gonna take a long time. Everyone makes one mistake. One more time for old time's sake. One more time before the feeling fades. One that's born
can I take?